שלום אלכסנדרה, שלום שוקו. אתה מתחרט על הציוץ הזה בדיעבד? ממש לא, לחלוטין לא, אני עומד מאחורי כל מילה. צריך לזכור שתפיסת הביטחון של צה"ל לא מבוססת על הרתעה. הרתעה מושגת במגוון כלים, בין היתר דרך זה שמפגש בין אויב לכוחותינו נגמר בהכרעה חדה וכואבת, וכאשר מתפרסמות תמונות וסרטונים כאלה בכל העולם. חבר הכנסת סמוטריץ', בסך הכל, אם אנחנו מדברים על מדיניות פתיחת האש של צה"ל, סתירה, עד כמה שאני יכולה לגנות את הסתירה הזאת שלה, את המימי, מצדיקה ירי? שוב, תמונות וסרטונים כאלה שמתפרסמים בעולם מאוד מאוד שוחקים את יכולת ההרתעה של צה"ל. וכשאיראן רואה תמונות כאלה, וחיזבאללה רואה תמונות כאלה, וחמאס רואה תמונות כאלה, והמחבלים יהודה ושומרון רואים. הרי כשילדה לא מפחדת, אז גם איש מבוגר לא מפחד לקחת אוטו ולדרוס חיילים, או סכין ולדחור מישהו בטרמפיאד. זה אולי יעזור להרתעה, אבל זה לא יעזור לטיעון שלנו שזה הצבא הכי מוסרי בעולם. אז על זה אפשר להתווכח. אני לא מצפה שכולם יקבלו את דעתי. אני מתייחס לאי תמימי לא כאיזושהי נערה תמימה שעושה סקונדס, אלא כאל טרוריסטית שפוגעת בביטחונה של מדינת ישראל ומסכנת אזרחיה, וככה אני רוצה שיתייחסו אליה. אבל חבר הכנסת סמוטריץ', שאתה בתור חבר פרלמנט ישראלי, אומר שצריך לראות לילדה בברך, לא משנה מי היא תהיה. לא, אבל זה בדיוק העניין, זאת לא ילדה. צא רגע מהביטוי הזה. הלא ילדה. זה בדיוק נקודת הוויכוח שלי. נערה, בוא נקרא לה נערה. בסדר? לא, ממש לא. אי תמימי, אני שואל אותך, אם אי תמימי הייתה בגילה ובמראה מסתובבת עם חגורת נפץ, גם היית קורא לה ילדה ונערה? אבל היא לא הסתובבה עם חגורת נפץ. בואו נעזר, זה בדיוק ההבדל. אז כאן לב הוויכוח. אני חושב שהפעילות שלה ושל חבריה, עוד פעם, שנעשית באופן רציף ומתמשך, ומוציאה לעולם תמונות כאלה, שוחקת מאוד מאוד את ההרתעה של צה"ל, ולכן היא סוג של פיגוע. לא, לא, לא. אי אפשר להגיד שכל בן אדם ששוחק את ההרתעה של צה"ל הוא סוג של פיגוע. זה לא נכון להגיד, הרי יש גם אנשים שעובדים, יש אנשים שעושים תעמולה נגד צה"ל, אז מה, גם הם עושים פיגוע. וגם להם צריך לראות בברך. כמו שאתה מבקש את חופש הביטוי, גם לאנשים אחרים יש חופש ביטוי, זה המצב. לא, לא, לא. גם אתה לא אוהב את זה שטוויטר חסמו לך את החשבון. לא, גם השאלה אם חופש ביטוי זה להגיד שמותר לראות בילדה. ואנחנו כל הזמן מדברים על המעשה הראשוני של הילדה. חברים, רגע, חופש ביטוי ודאי לא כולל את מה שעשתה, אני מקווה, שזה צריך להיות מוסכם. מה שאי תמימי עושה לא מונח בכוח בתוך חופש הביטוי, בטח לא באויב. ברור שלא. אי תמימי נמצאת איתנו במלחמה, נמצאת איתנו במאבק, תומכת בטרור, רוצה טרור, קוראת לטרור על חיי צה"ל, ושוב, אבל אתה חושב שחבר כנסת שכותב בטוויטר שצריך לראות בפיקה של הברך של נערה כזאת, לא משנה מה היא עשתה, איך שהוא משרת בסופו של דבר את ישראל, גם בעולם המערבי, גם אתה יודע מה, איזה מין הרתעה זאת? אני חושב שלבוא ולומר לעולם שיש כאן מאבק בין עמים, המאבק הזה הוא מאבק אלים, שבו יש צד אחד שמבקש להשמיד את הצד השני לאורך למעלה משנות ציונות, זה ההקשר הרחב שבו צריך להסתכל על זה, כן, בהחלט עושה שירות טוב למדינת ישראל, ולעם ישראל, ולארץ ישראל. אני בעיקר, השירות הטוב בעיקר שאני רוצה לעשות זה לחיילי צה"ל, שלא יהיו בסיטואציה כזאת שבה הם מוכים, ומקוללים, ומושפלים, ולא יכולים להגיב. הם מעניינים אותי הרבה יותר מאשר מעניין אותי עכשיו מה יחשוב איזה, בסדר, איזה בן אדם בלונדון. אני דואג לחיילי צה"ל, אני דואג לאזרחי ישראל ולביטחונם, אני דואג לאלה שחלילה עלולים להיות הנרצחים הבאים. אפשר להתווכח גם עם אותו חייל, אני לא הרגשתי שהוא הושפל, אלא להפך, שהוא היה החייל החזק בעל שיקול הדעת, ובכל זאת, בוא נדבר על החסימה שלך, אתה הולך לשנות משהו מהציוצים שלך עכשיו כשנחסמת, או שאתה... תראי, אני קודם כל חייב זר פרחים לטוויטר, אני חושב שהעובדה שהם נהגו בבריונות וספרו את הפה, אגב זה בעיקר מביך אותם, אני לא חושב שהיה אחד, אולי אחד, שניים שהגנו על הצד הזה, מוסי רז, רובם מימין ומשמאל, טענו שיש כאן פגיעה קשה בחופש הביטוי, בטח של חברי כנסת, הם הזיקו בעיקר לעצמם, אבל לי הם עזרו, התוצאה היא שהרבה יותר אזרחי ישראל נחשפו לעמדה שלי לגופו של עניין, יש לי 80,000 עוקבים בטוויטר, כן ירבו, אני חושב שהרבה יותר אנשים פגשו את זה עכשיו בכל, כמעט כל רשת אפשרית שבה התראיינתי ביום האחרון, אז הם עשו לי שירות טוב, אני חושב שהם עשו שירות טוב גם לאזרחי ישראל וזה שהם חשפו את פרצופו. אגב, קיבלת איזה שהם ריקושטים מיושב ראש המפלגה שלך, מנפתלי בנט? לא, ריקושטים היחידים זה שהייתי מושבת ל-12 שעות, מיכולת להמשיך לנהל את הקרב החשוב עכשיו על פסקת ההתגברות, זה המהלך שאנחנו כמפלגה מובילים כרגע ביחד. צריכו להוציא אותי מהסדק ל-12 שעות בעניין הזה, מבטיח לחזור ממש עכשיו, אגב, לדעתי בדקות הקרובות החשבון אמור להיפתח, מבטיח לחזור למהלך הזה, אחד המהלכים החשובים ביותר שאנחנו יכולים וחייבים לבצע עבור אזרחי מדינת ישראל. כן, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', עד החסימה הבאה, לא אם אתה אומר שזה רק מתדלק אותך יותר, אז יכול להיות שנדבר בעוד זמן לא רב. תודה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', תודה רבה לך על הדברים האלה.